אנחנו בשיעור האחרון שלנו, הסמסטר. זה עבר מהר, נכון? ואני רוצה רק לומר לכם מה אני מתכננת לעשות היום. אני מתכננת להציג לכם שני מקרים של מדיניות כלכלית במודל ADAS. אנחנו נעבור על הטווח הקצר והטווח הארוך. נראה איך זעזוע שמתרחש, איך הוא משפיע גם על התוצאות של שיווי משקל בטווח הקצר וגם על הטווח הארוך. נעשה השוואה בין שתי המדיניות, מדיניות אחת ומדיניות שנייה. ולאחר מכן אני רוצה להראות לכם איזשהו זעזוע מצד ההיצע, איך זה משפיע. כן, זעזוע כלכלי זה משהו שקורה, אנחנו בשיווי משקל, מתרחש איזשהו שינוי, וזה מתחיל, כמו שאתה זורק איזה אבן לים, הוא מתחיל ליצור גלים והדים והשפעות על כל מיני משתנים. זה מה שאנחנו נבדוק. הדבר האחרון שאני רוצה לעשות זה לפתור אתכם שאלה מהחוברת. אני מקווה שאת כל זה נספיק. בכל מקרה, את מה שיש פה זה שלושה דפים, בטח שנספיק. ארבעה. עכשיו היא מסופרת לי בדיוק כמה עמודים יש. כמה? אוקיי. טוב, בואו נתחיל. שיעור שעבר אני בניתי איתכם את המודל ועצרנו בזעזוע הראשון. העניין הוא שכדי להבין את הטווח הקצר והטווח הארוך, נצטרך לחזור על כל הזעזוע ועל הבנייה. זה טוב. לכם יש את הסרטוטים כבר במחברת, כך שתוכלו באמת להסתכל איך אני בונה את זה שוב ושוב, ולהשלים מה שחסר לכם. אוקיי? שימו לב גם למילות ההסבר של תוך כדי שאני בונה עקומות. יש לכל דבר ודבר שאני אומרת איזושהי חשיבות, וזה יכול לעזור לכם להבין את כל מה שאנחנו עושים. אז יש לנו כאן שלושה גרפים. הגרף הראשון בונה לנו את שוק הסחורות והשירותים, כמו שלמדנו במודל קיינס. על ציר ה-Y אנחנו מציגים את הביקוש המצרפי, ועל ציר ה-X את התוצר. יש לנו קו 45 מעלות, שאנחנו בעצם מפגישים אותו עם הביקוש המצרפי שלנו, AD. כאשר להזכירכם, הביקוש המצרפי אצלנו במשק סגור שווה ל-C ועוד I ועוד G. בהנחות של המודל, מה שמשפיע על הצריכה הפרטית זה ההכנסה הפנויה, שאני רושמת אותה בצורה כזאת Y פחות T, ככה אנחנו גם יודעים של-T יש השפעה על עקומת הצריכה הפרטית. פונקציית ההשקעה שלנו במודל הזה היא אך ורק תלויה בשער ריבית, להבדיל ממודל קיינס שיש לנו נטייה שולית להשקיע, פה אין לנו נטייה שולית להשקיע, יש רק נטייה שולית לצרוך. והצריכה הציבורית, כמו שאתם יודעים, תלויה רק בעצמה. החלטות הממשלה בלבד. המפגש בין הביקוש המצרפי, שנסמן אותו ב-AD1, עם קו 45 מעלות, קובע את תוצר שיווי משקל Y כוכב 1. ושימו לב שה-Y כוכב 1 הזה נניח שהוא במצב המוצא גם התוצר הנורמלי. מה אמרנו לתוצר הנורמלי? אמרנו שבתוצר הנורמלי יש שיעור אבטלה מסוים, שקראנו לו שיעור אבטלה נורמלי, משהו שהוא טבעי למשק, שמכיל בתוכו שני סוגים בעיקר של אבטלות, אבטלה חיכוכית ואבטלה מבנית. אז אנחנו נניח נמצאים כאן בנקודה הזאת, בשיווי משקל בסרטוט אחד, אבל זה לא נגמר. משום שאנחנו מדברים על מודל כללי, אז השיווי משקל שמתרחש בשוק אחד, צריך להיות מתואם עם יתר השווקים. מה הכוונה? בסרטוט 2 אנחנו מציגים את שוק הכסף. מה יש לנו על הצירים? שער ריבית וכמות כסף ריאלית. זה מבלבל לפעמים, כי היצע הכסף הריאלי וציר ה-X אותו דבר. כן, נכון, היצע הכסף הריאלי זה M חלקי P. הוא קשיח לחלוטין והוא תלוי אך ורק בהחלטות הבנק המרכזי. בוא נניח שרמת המחירים במצב מוצא היא P1, כמות הכסף הנומינלית היא M1, והיחס הזה נמצא במקום הזה בהתאם לחלוקה של M1 חלקי P1. איך קובעים את שיווי משקל בשוק הכסף? מפגישים את זה עם עקומת הביקוש לכסף, שהסימון שלה הוא האות L. אמרנו L, ליקווידיטי, נזילות. כאן בנקודה הזאת מתקבל שער ריבית של שיווי משקל, שנקרא לו R1. למה חשוב לנו לשים לב לזה? חשוב לנו לשים לב לזה משום שבעצם R1 הזה, שנקבע בשיווי משקל בשוק הכסף, משפיע על הביקוש להשקעות. ואם זה משפיע על הביקוש להשקעות,
זה משפיע על כל הביקוש המצרפי. לכן כשאני מסמנת את AD1 במיקום שלו, אני כמובן מניחה שהריבית במשק היא R1. עוד דבר שאנחנו מבינים זה ש-R1 הזה שנקבע בשיווי משקל בשוק הכסף, מושפע גם מרמת המחירים P1. לכן כל שינוי ברמת המחירים יכול גם להשפיע על שער הריבית. אז הביקוש המצרפי הזה AD1 נמצא במקום שלו תחת ההנחה שבשוק הכסף שער הריבית הוא R1 ורמת המחירים היא P1. עכשיו את כל אלה אני רוצה לשפוך לשרטוט השלישי. כאן אני רוצה להציג עקומה שבעצם תהיה במישור של P ו-Y, כלומר על הצירים אנחנו רושמים מחירים ותוצר, ואני יכולה לבוא ולומר לכם שכאשר רמת המחירים היא P1, תוצר שיווי משקל Y1, הנקודה המתאימה היא נקודה A. בואו נקרא לזה כבר Y נורמלי וזהו. דרך הנקודה הזאת, כמו שראיתם, אפשר לבנות עקומה שנקראת AD במישור של P ו-Y. היא נראית כך, הסברנו גם למה בשיעור שעבר, אני אסביר את זה שוב פעם, היא פונקציה יורדת משמאל לימין, כי פשוט כשהמחירים עולים, שער ריבית עולה, ואם שער ריבית עולה, ההשקעה יורדת, ואם ההשקעה יורדת, אז תוצר שיווי משקל נמוך יותר. זאת הסיבה למה העקומה נראית כמו שהיא נראית. עכשיו זה לא שיווי משקל, יש לי רק AD. החידוש של המודל הזה, שהוא מוסיף לנו לגרף גם עצה. אם עד עכשיו היה לי קו 45 מעלות, עכשיו יהיה לי עצה. ואנחנו נבחין בין עצה של הטווח הקצר לבין העצה של הטווח הארוך. איך נראית עקומת העצה של הטווח הקצר? קודם כל אנחנו מסמנים אותה באותיות SAS, Short AS. היא נראית כך, היא עולה משמאל לימין, משום שאנחנו מניחים שלאורך העקומה הזאת, מה קבוע? איזה גורם קבוע? השכר הנומינלי, נכון, את צודקת. השכר הנומינלי קבוע. כלומר, כאשר אני מניחה שהשכר הנומינלי קבוע, אפשר להבין שאם המחירים עולים, והשכר הנומינלי, השכר בכסף שמקבלים הוא קבוע, אז לאורך העקומה כל הזמן, השכר הריאלי, שזה W חלקי פי, מה קורה לו כשהמחירים עולים? נשחק. וכשהוא נשחק, כשאני מתאפסת לאורך העקומה והשכר הריאלי נשחק, זה מגדיל את המוטיבציה בדיוק של הפירמות להעסיק יותר עובדים, וזה מסביר למה הפירמות ירצו להעסיק יותר עובדים כשהמחירים עולים. זאת המוטיבציה, זה ההסבר למה יש מוטיבציה לפירמות לייצר יותר בטווח הקצר כשהמחירים עולים. ברמה המקרו-כלכלית, אז שוב, בטווח הקצר, תכף נדבר על הטווח הארוך, אז ברמה המקרו-כלכלית אמרנו שאם השכר הנומינלי לאורך סאס קבוע, אז כל הזמן שהמחירים עולים, כל הביטוי הזה קטן, וזה מסביר למה הפירמות ירצו להשיג יותר עובדים. אני מתנצלת על העובדה שגם עובדים וגם ליקווידיטי משתמשים באותה אות, אבל כאן זה לייבור, עובדים, מה שאומר שנייצר יותר יחידות, יותר תוצר. אוקיי? זה ההסבר למה סאס נראית כמו שהיא נראית. אוקיי? ככה בעצם הצגנו שיווי משקל מתואם במצב מוצא. כשאני אומרת שיווי משקל מתואם במצב מוצא, זה אומר שעכשיו אנחנו הולכים לזעזע אותו. מה זה לזעזע? הזעזוע יכול לבוא מתוך מדיניות, מדיניות כלכלית. למשל, הממשלה החליטה לנקוט במדיניות פיסקלית מרחיבה. יש כמה דרכים לנקוט מדיניות פיסקלית מרחיבה. אנחנו נתמקד במדיניות הזאת, שהיא הכי פשוטה שאפשר לחשוב עליה. הממשלה מגדילה את הצריכה הציבורית שלה ב-100 מיליון שקלים. כל הביטוי הזה עולה ב-100. ברגע שהמימון נעשה באמצעות מכירת אג"ח לציבור, אין למימון השפעה ישירה על הצריכה הפרטית, נכון? משום שבעצם הפרטים רוכשים אגרות חוב מאיפה? מהחיסכון שלהם. ולכן אנחנו יכולים לומר שהביקוש המצרפי בשלב הראשון עולה בדיוק ב-100. זוכרים את זה? אז זה עשינו בכיתה, אני רק מזכירה לכם, אני מעלה את כל המשוואה הזאת, את כל העקומה הזאת ב-100. אני אקרא לזה AD1 טאג, והסיבה שאני לא קוראת לזה AD2, כי אני שומרת לעצמי את הסימון למצב האחרון. זה לא שיווי משקל ותכף תראו. בואו נניח לרגע שהשער ריבית והמחירים עדיין לא השתנו. כלומר, אנחנו מדברים על אותה רמה של שער ריבית R1 ועל אותה רמת מחירים P1. כך שבעצם
בנקודה הזאת, כן? מחוק את ה-45 כדי שלא יציק לי. בנקודה הזאת שאני אסמן אותה כ-A-Tag. שוב, אני לא אוהבת להשתמש באותיות מלאות למצבים של חוסר שיווי משקל. זה עדיין לא שיווי משקל, זה שלב בשיווי משקל. אז אני אסמן את זה כ-A-Tag, ואתם תראו שבמקרה כזה כל הביקוש המצרפי עלה ב-100, והתוצר של שיווי משקל כביכול שמתקבל בנקודה A-Tag, עלה בכמה לפי הנתונים שלנו? ב-500. למה ב-500? כי אנחנו הנחנו כאן שיש לנו נטייה שלילית לצרוך של שווה ל-0.8, שזה אומר שגם המכפיל שלנו, כי אין לנו נטייה שלילית להשקיע, זוכרים? שווה ל-5. אז הנקודה הזאת היא שבה אני בעצם נאחזתי, קוראת לדבר הזה נקודת אחיזה, יכולה לומר לי שבמישור השלישי, בהנחה שהמחירים עדיין לא עלו, והתוצר גדל ב-500, כל העקומה AD החדשה תעבור דרך הנקודה A-Tag ותזוז בצורה כזאת ימינה. זה לא שיווי משקל כמו שאתם רואים, אבל אנחנו יכולים לראות שהעלייה של הצריכה הציבורית ב-100 מיליון שקלים, בשלב הראשון גורמת כאן, במישור השלישי, להזזת כל עקומת הביקוש AD במישור של P ו-Y. בגלל שזה עלה ב-100, תוצר שיווי משקל עלה, עוד לא עלה, אבל הקטע A-Tag שווה ל-500. ה-500 זה מה, בכמה השתנה תוצר שיווי משקל, כאשר הביקוש המצרפי עולה ב-100, ואין פה אפקטים נוספים. כלומר, עדיין אני מחזיקה את שוק הכסף כפו. כאילו, הקפאתי את התמונה הזאת, שמתי עליו X, והסתכלתי רק על שני הדברים האלה, 1 ו-3. בסדר? אני מחזיקה אותו לרגע בנקודה, בסרטוט 3, כרגע אני מחזיקה אותו קבוע, אבל תכף תראי שהנקודה הזאת היא A-Tag בסרטוט 3, היא לא שיווי משקל. למה היא לא שיווי משקל? כי בנקודה הזאת הביקושים רוצים תוצר שהוא גבוה ב-500 יותר ממה שהפירמות מוכנות להציע להם. כל עוד המחירים לא יעלו, אין סיכוי שהפירמות ירצו לייצר יותר, כי הרי העליית המחירים גורמת להם לרצות להעסיק יותר עובדים, אבל אם המחירים כרגע קבועים, למה שהם ירצו לייצר יותר? אז יש פה בעצם, כמו שקראנו לזה במיקרו, עודף ביקוש. הביקושים רוצים תוצר שמתאים לנקודה A-Tag. הפירמות כרגע מוכנות לייצר תוצר, תחת ההנחה שהמחירים עוד לא השתנו, שמתאים לנקודה A, וזה יוצר לחץ על המחירים לעלות, נכון? אני רוצה רגע לרשום לכם את שרשרת ההתרחשויות הזו בטווח הקצר, ויש לכם אותה, אבל היא ככה. G עלה ב-100, AD עלה ב-100, התוצר עלה. התוצר עלה, אנחנו רואים אבל שבסופו של דבר נעבור לשיווי משקל חדש בנקודה B. מחירים עלו, נכון? ומה, איך משפיעה עליית המחירים? על מה היא משפיעה? אני אגיד את זה אחרת. על איזה מרכיבים משפיעה עליית המחירים? נכון, היא משפיעה קודם כל על גודל שנקרא M חלקי P, ועל גודל נוסף שנקרא W חלקי P. עכשיו שימו לב, גם M וגם W קבועים. זאת אומרת שברגע ש-P עולה, M חלקי P בשוק הכסף יורד, נכון? יורד, נעשה את זה בצבע אחר. אני אעשה את זה כאן. ומה קורה לריבית במקרה הזה? עולה. כשהריבית עולה, על מה זה משפיע? על ההשקעה שיורדת. וכמובן מורידה את הביקוש המצרפי. שימו לב רגע לנקודה הזאת. אני אעשה את זה בכחול כדי שתוכלו לראות. השלב הראשון כולו היה באדום, אבל זה אפקט חוזר. הריבית שעולה מורידה את ההשקעה. כלומר, בעצם כל העקומה בסרטוט הראשון תרד. אני אקרא לזה AD2, שמתאימה לשער ריבית R2. ורמת מחירים פי 2. עכשיו אני לא מפחדת לסמן את זה בנקודה B.
התוצר יעלה בסופו של דבר ל-Y2, שהוא בין Y כוכב, או בין Y נורמלי ל-Y אחד טאג. כלומר, אם אנחנו אמרנו שהמקסימום של התוצר הוא יכול להיות עלייה של 500, אתם רואים שבנקודה B התוצר יעלה בסופו של דבר בפחות מ-500. זה בדיוק אותה נקודה B שיש לנו פה. המעבר מ-A טאג ל-B על העקומה הזאת, זה בדיוק המעבר מהנקודה מ-A טאג ל-B בסרטוט הזה. זה נראה קצת מורכב, אבל בסופו של דבר מתכנסים לאיזשהו תוצר שיווי משקל, שהוא גדול מ-Y נורמלי וקטן מעלייה של 500. כדי להסביר את ההתכנסות הזאת לשיווי משקל, אתה יכול להסביר את זה דרך המעבר מ-A טאג ל-B, וגם מעבר מ-A ל-B. מה מסביר את העובדה שעכשיו פתאום הפירמות רוצות לייצר יותר? הסיבה שהפירמות מוכנות לייצר יותר נובעת מזה שהשכר הריאלי ירד. ואם השכר הריאלי ירד, אז אנחנו מוכנים להעסיק יותר עובדים או פירמות ולייצר יותר. כלומר, שימו לב. כי אני אומרת שכשהמחירים עולים הם משפיעים במקביל גם על היצע הכסף הריאלי, שזה בא לידי ביטוי בתזוזה שלו שמאלה, וגם על W חלקי P, שזה בא לידי ביטוי במעבר מ-A ל-B לאורך עקומת סאס. הרי למה עכשיו פתאום אנחנו כן נהיה מוכנים לייצר יותר, הפירמות תהיינה כן מוכנות לייצר יותר? כי עכשיו השכר הריאלי נשחק. כלומר, בעצם שימו לב, מגיעים לשיווי משקל בטווח הקצר, וזו התוצאה הסופית. התוצאה הסופית בשיווי משקל בטווח הקצר, רק רגע, אני תכף עונה לך, שהתוצר עולה אבל בפחות מ-500, ושהריבית עולה. כן. למה שאת ה-AD שער 2, בין R1 ל-R1? כי ב-R1 אתה האדום הזה, או בין A טאג 1, בעקומה הזאת אני החזקתי בכוונה את שהריבית ואת המחירים קבועים, כדי להתייחס אך ורק לעלייה הראשונית של G ב-100. G עלה ב-100, ואמרתי לכם, שימו לב, בהנחה שהמחירים בשוק הכסף והריבית לא משתנים, בהנחה שזה לא משתנה, אז המפגש של העקומה שזזה ב-100 כלפי מעלה עם קו 45 מעלות, יקרה בנקודה A טאג, והתוצר יגדל בדיוק ב-500. זה מודל קיינס הפשוט. זה מה שהיינו מקבלים במודל קיינס. אגב, שימו לב, שאם עקומת סאס, אם עקומת סאס הייתה גמישה לחלוטין, אז העלייה ב-AD לא הייתה גורמת לעליית מחירים, ואז היינו מגיעים בדיוק לפתרון הזה. כולם איתי? אם עכשיו אני הייתי מעבירה לכם עקומת סאס, תיאורטית, אם עקומת סאס היא גמישה לחלוטין, היא נראית כך. ואז מה היינו מקבלים? ששיווי משקל מתקבל בנקודה A טאג, והתוצר יעלה בדיוק ב-500. העובדה שבסופו של דבר התוצר יעלה בפחות מ-500, נובעת מזה שסאס איננה גמישה לחלוטין, אלא עולה משמאל לימין. ואם היא עולה משמאל לימין, אז יש לנו כאן עודף ביקוש, שלוחץ את המחירים כלפי מעלה, גורם למחירים לעלות מפי 1 לפי 2. זה לא משהו לא הבנתי למה זה ה-AD2 מתחת ל-AD2. כי בסופו של דבר הריבית עלתה פה ב-AD2, נכון? אוקיי. וכשהריבית עלתה פה, אז ההשקעות כבר ירדו. כלומר, שים לב. אז הביקוש המצרפי בסוף נטו עלה בפחות מ-100. הוא עלה ב-100 בגלל G, וירד במשהו בגלל I. השאלה שאתה יכול לשאול אותי, איך אני יודעת שה-B הזה לא ישר הגיע ל-A? אני יודעת כי התוצר בסוף כן עלה. אני רק יודעת שהוא לא עלה. AD טאג זה העלייה הראשונה של G, שבעצם, כמו במודל קיינס, הייתה מביאה אותי לפתרון שבו התוצר של שיווי משקל היה גדל ב-500. הפתרון הזה הוא היה תחת הנחה שהריבית והמחירים קבועים. עכשיו אנחנו רואים במודל שלנו שהדבר הזה בעצם לא יכול להיות. כי כשהביקושים עולים, ותסתכלו רגע על המציאות, כשהביקושים עולים, אז בדרך כלל המחירים גם עולים, נכון? אז אנחנו מסתכלים רגע על הסרטוט השלישי ומנסים להסביר מה גרם לכך שהמחירים יעלו בעקבות עליית הביקוש. ביקוש המצרפי רוצה תוצר שמתאים לנקודה A טאג ברמת מחירים פי 1, אבל הפירמות מוכנות לייצר תוצר שמתאים לנקודה A ברמת מחירים פי 1. נוצר פה עודף ביקוש שבסוף מעלה את המחיר כלפי מעלה.
ברגע שהמחיר עולה מפי 1 לפי 2, אז זה מזיז את עקומת היצע הכסף הריאלי שמאלה, והריבית היא כבר לא R1, יותר גבוהה, מה שגורם לירידה של ההשקעה. נניח שההשקעה ירדה בעקבות זה ב-20. נניח, סתם. אז הביקוש המצרפי נטו עלה ב-100 וירד ב-20, כלומר עלה רק ב-80. אם הוא עלה רק ב-80, אז הגעתי לשיווי משקל של תוצר שעלה ב-80 כפול 5. סתם, נתתי לך עכשיו תוצאה שהיא כאילו, כן? אני המצאתי פה מספרים, אבל פחות מ-500. וזה בדיוק מתאים למה שאנחנו מקבלים פה ב-B. התוצר יעלה, אבל בפחות מ-500. הריבית תעלה בגלל שהמחירים עלו. אוקיי? אז אם אני רוצה להסתכל איך התוצאות האלה משפיעות על דוח מקורות ושימושים שלי, אז אני אומרת שהתוצר יעלה בפחות מ-500. הצריכה הפרטית שמושפעת מההכנסה הפנויה, מה קרה בעצם להכנסה הפנויה? הכנסה הפנויה, המיסים לא השתנו פה, המימון על ידי האג"ח, נכון? התוצר עלה בפחות מ-500, והנטייה שלי תצרוך היא 0.8. בכמה הצריכה הפרטית תעלה? בפחות מ-400, כי 0.8 כפול משהו שהוא פחות מ-500, זה יהיה בפחות מ-400. מה יקרה להשקעה? מה יקרה להשקעה? על מה אני צריכה להסתכל כדי לענות על השאלה? היא תרד, על ה-R. ההשקעה תלויה רק בריבית במודל הזה. והריבית עלתה, נכון? אז ההשקעה תרד, כי R עלה. ו-G עלה, כי הוא עלה ב-100, אוקיי? איזה קו ירוק? אמרתי, אם עקומת סאס הייתה גמישה לחלוטין, אז שיווי משקל היה מתקבל בנקודה A-TAG, ואז התוצר של שיווי משקל היה עולה בדיוק ב-500. בעצם שוק הכסף לא היה פעיל פה. לא הייתי בכלל צריכה לגלגל שום דבר על שוק הכסף. כי הרי, למה הגעתי לשוק הכסף? כי המחירים עלו. וכשהמחירים עלו, אז יצא הכסף הריאלי זה השמאלה. נכון, אז זה בעצם הופך אותנו להיות ניתוח פשוט של מודל קיינס, אוקיי? עכשיו הגענו לטווח הארוך. בטווח הארוך בעצם, זה אחד הדברים, החידושים של המודל הזה. כי עיקרון, באופן עקרוני, זה שהמחירים עלו ושחקו את השכר הריאלי, זה אולי טוב לטווח הקצר, שהעובדים לא ידעו, לא יהיו מסוגלים לדבר או להתווכח על השכר שלהם. אבל מה קורה? העובדים הם לא פריירים. הם קולטים שהמחירים עלו והשכר הריאלי שלהם נשחק. וכאשר נפתחים הסכמי השכר, הם מתווכחים על השכר הנומינלי שלהם. זה מה שאנחנו אומרים. בעצם בטווח הארוך אפשר לומר שנפתחים הסכמי העבודה או הסכמי השכר, והשכר הנומינלי עולה. זה מה שקורה בטווח הארוך, השכר הנומינלי עולה, זה ההזדמנות של העובדים לבוא ולהתווכח על השכר שלהם. עכשיו, ברגע שהשכר הנומינלי עולה, על איזו עקומה זה משפיע? סאס, נכון. לאן היא תזוז? שמאלה. אנחנו נניח שכל עקומת סאס תזוז שמאלה. סאס תזוז שמאלה. בעצם אותם עובדים שנקלטו בגלל השחיקה בשכר, אנחנו, ברגע שהשכר עולה סאס זז שמאלה. עכשיו, מה קורה לשכר הריאלי? הטענה שלנו, חברים, שהשכר הנומינלי והמחירים עולים באותו שיעור. האמת שזה לא חייב להיות ישר על ההתחלה, ולא תמיד, אבל תחת ההנחה שלנו שהעובדים מסוגלים לחזות ולדרוש בדיוק את תוספות השכר, אנחנו טוענים שהשכר הריאלי בעצם לא משתנה בטווח הארוך. אם השכר הריאלי לא משתנה, אז C יושבת בדיוק מעל A. אתם רואים ש-C יושבת מעל A? בעצם אפשר לומר שכמות העובדים לא משתנה, והתוצר לא משתנה. זאת הסיבה שאמרתי לכם שבטווח הארוך, עקומת ההיצע של הטווח הארוך היא בעצם קשיחה לחלוטין. עקומת ההיצע של הטווח הארוך היא קשיחה לחלוטין, LAS, LONG AS, C ו-A יושבות אחת מעל השנייה, בעצם לא קורה פה כלום מבחינה ריאלית. C יושבת פה. כן.
אני אסרטט לכם, אתם יודעים מה, אני אסרטט לכם רק שוב פעם את שוק העבודה, בסדר? תסתכלו רגע רק על העקומה הזאת. לא, לא, אני אסרטט את זה בגדול, רק את זה. תראו. כל אחד יכול להעתיק לעצמו רק את הסרטוט הזה עוד פעם. תראו מה יש לנו כאן, אוקיי? יש לנו את AD. חכה, לא סיימתי. זה מוביל, זה מוביל. אני רוצה רגע, תעצרו שנייה. מספר העובדים לא ישתנה, כי בסופו של דבר, אם השכר הריאלי לא משתנה, אז מספר העובדים לא משתנה. יותר גבוהה, נכון. עוד לא גמרתי, אבל אמרתי לך שלא סיימתי. לא סיימתי, אי אפשר, תקשיבו רגע. העבודה היא בצורה כזו. זה עבודה סימולטנית. אנחנו מוגבלים ביכולת האנושית שלנו גם לעשות וגם להסביר דברים סימולטנית. לכן, העובדה שהמחירים יעלו עוד פעם ונצטרך להזיז פה עוד כמה דברים, אני עוד לא סיימתי. אני רק רוצה שנייה רגע לעצור את התמונה, להראות לכם בדיוק את מה שהראיתי שם בקטן למטה, שבלבל אתכם. תסתכלו רק על המישור של P ו-Y, בסדר? רק על המישור הזה. אני הולכת לעשות את אותו דבר. זה SAS. זה W, אחד. זה היה שיווי משקל במצב המוצא. תסתכלו רק על העקומה הזאת, בסדר? רק על הסרטוט הגדול. הביקוש המצרפי עלה. זז ימינה. שיווי משקל בטווח הקצר עובר מ-A ל-B. מה שמבלבל אתכם זה שיש פה גם סאס גמישה לחלוטין וכל מיני דברים. תסתכלו רק על זה שנייה. הביקוש המצרפי זז ימינה, שיווי משקל התקבל בנקודה B בטווח הקצר, המחירים עולים והתוצר עולה. כאשר בטווח הקצר כל מה שאנחנו רואים שהתוצר של שיווי משקל בטווח הקצר יותר גבוה מהתוצר הנורמלי, המחירים יותר גבוהים, וזה בעצם בטווח הקצר, נכון? מה קורה בטווח הארוך? בטווח הארוך העובדים דורשים תוספות שכר, וכל עקומת סאס זזה שמאלה. איך היא בדיוק זזה שמאלה? בואו נניח שהיא בדיוק זזה שמאלה כך שעקומת סאס מחזירה אותנו לתוצר נורמלי. תחת ההנחה שהעובדים מבקשים, נגיד שהמחירים עלו ב10%, הם מבקשים שהשכר הנומינלי שלהם יעלה בדיוק ב10%. זה המפגש הזה. עכשיו תראו, בנקודה C אתם רואים... חכי, אני לא שמה אותה ככה, כי כשאני שמתי אותה ככה, כל העקומת סאס זז שמאלה, בסוף שנייה. כל עקומת סאס זז שמאלה ופוגשת את עקומת AD בנקודה C. עכשיו, כשהשכר עולה וסאס זז השמאלה, המחירים עולים עוד פעם. הם כבר לא נשארים ברמה של פי 2, הם עולים לפי 3. צריך להיות פי 3 פה. ואם הם עולים לפי 3, אז מה קורה להיצע הכסף הריאלי? יורד. כלומר, יש לנו פה עוד שלב אחד בסרטוט, שמה קורה לריבית בעצם? הריבית עולה. וכשהריבית עולה, מה קורה להשקעה? יורדת. עכשיו שימו לב. בעצם מה שאני באה לומר לכם, שההשקעה תרד בדיוק עד נקודה A. כי אם אנחנו אומרים שהתוצר יחזור להיות Y נורמלי, מה שיחזיר אותנו לאותה רמה זה ירידה, נגיד שההשקעה ירדה בשלב הראשון ב-20, בסוף היא תרד, בסוף התהליך בכמה היא תרד? בדיוק ב-100, בדיוק. אין דרך אחרת לחזור לנקודה A, אלא מתוך ירידת ההשקעה. אז מה שיש לנו כאן זה בעצם הביקוש המצרפי קפץ ל-A-Tag, לא נשאר שם, עבר ל-B, בשלב של הטווח הארוך חזר בחזרה ל-A, וכל מה שקורה זה שהתוצר בטווח הארוך, אני תכף אסביר למה זה בדיוק במאה, עוד שנייה, בטווח הארוך התוצר לא משתנה והריבית עלתה. זה לא יכול להיות יותר ממאה, כי התהליך של עליית המחירים אמור להחזיר אותי בדיוק לנקודה A, לא מתחת לזה. אז אם הוא אמור להחזיר אותי בדיוק בנקודה A, כל מה שהתפקיד של ההשקעה זה לקזז, לבטל, לא לקזז, לבטל באופן מלא את ההשפעה הראשונה של התא. אבל בתחת זה חוזר לנקודה A, נכון? לא,
פה זה חוזר לנקודה A, במישור הזה C נמצאת מעל A. תכף אני אעלה את הלס הזה. C נמצאת מעל A. בטווח הארוך התוצר הוא אותו תוצר, רמת המחירים של הטווח הארוך גבוהה יותר, שער ריבית של הטווח הארוך גבוה יותר, אוקיי? ואם אני מסתכלת רגע על דוח מקורות ושימושים בטווח הארוך... יש לי רק שאלה אחת. רגע, רגע, שנייה, שנייה. איפה סיטאג? לא, התוצאות הסופיות שבטווח ארוך התוצר לא משתנה והריבית עולה. זה התוצאות הסופיות. כאשר אם אני רוצה להסתכל איך זה משפיע, אז אם המקורות שלי בטווח הארוך התוצר לא משתנה, ואני רוצה לבדוק מה קרה לשימושים שלי, והנה כאן תוכלו להבין דרך זה למה אני יודעת ש-I ירד בדיוק ב-100, וכמה G עלה? 100. G עלה ב-100. ו-G לא תלוי בשום משתנה כלכלי, עלה ב-100, לא מעניין אותו שהריבית עלתה ושהתוצר לא ישתנה. הוא עולה ב-100. C, מה קרה לצריכה הפרטית? היא מושפעת מהכנסה פנויה. זה Y פחות T. התוצר לא השתנה, המיסים לא השתנו. האם ההכנסה הפנויה השתנתה? לא. אז אם ההכנסה הפנויה לא השתנתה, הצריכה הפרטית לא משתנה. עכשיו תראו, כדי לאזן את המשוואה, לא רואים שם שנכתוב את זה למעלה? רואים? כדי לאזן את המשוואה, אם Y לא השתנה ו-C לא השתנה, I חייב לרדת בדיוק ב-100. זאת אומרת שבעצם I, תפקיד של קומת ההשקעה, זה להחזיר אותי חזרה לנקודה A, שבעצם שווה ל-C, כן. כן, לרשום את זה בטווח הארוך, בדיוק. אני גם אכתיב לכם את השלב הזה, את השרשרת. כן, את המקורות ושימושים של הטווח הארוך. זה טווח ארוך. עכשיו, לכל מי שמודאג למה לא עשיתי לס כשחל לחלוטין, אם אני רוצה בעצם להסתכל על A ו-C, שזה שתי נקודות של הטווח הארוך, אפשר להעביר דרכן איזה עקומה שתגיד שזה לס. אני לא בטוחה שזה כל כך עוזר לכם, הדבר הזה, אז אולי נוותר על ההצגה הזאת. זה עוזר לך? אוקיי. זה ממקד? בסדר. קודם שעשי... לא, לבטל. בסדר. עכשיו תראו, אני רוצה להכתיב לכם את השרשרת ההתרחשויות של הטווח הארוך, שבעצם מובילה אותנו לתוצאה הזאת. כולם העתיקו אגב? זה גם ארוך כמו הטווח הזה? אני אף פעם לא יודעת. אני אמיתית, אני לא יודעת להגיד לך כמה זה ייקח לי. לא, זה לא כזה. זה לא יהיה כזה. יש לך כתב קטן, אתה תסתדר. אז בואו נגיד, בואו נאמר משהו לטווח ארוך. בטווח ארוך ייפתחו, איפה שאתה רוצה, בצד. התשובה היא לגבי הזה ארוך, היא אף פעם לא יודעת. יש לי פה ציטוטים, זה יספיק לך. לא, לא, לא כזה, לא כזה. אני אנסה לקצר, אני אנסה ללכת רק על השלבים החשובים, בסדר? ואגב, אני פשוט הולכת ואומרת לכם את זה, רק במילים. באיזשהו שלב לא תצטרכו את זה. למה הראשון, אם נקודה סי בטווח הארוך, אז למה קראת לזה אותם סאס 2 ולא לאס? כי כל העקומה, הסי הזאת יושבת גם על סאס 2 וגם על לאס, סי ו-A זה בעצם שתי נקודות על הטווח הארוך, אבל התזוזה היא של סאס, סאס זזה. אז מה זה לאס בעצם? לאס זה עקומה שמראה לי את אוסף הנקודות שמראות לי את השכר, כשהשכר היה לי קבוע, אוקיי? בואו נסגור את הפינה הזאת כבר. בטווח הארוך ייפתחו הסכמי השכר. בטווח הארוך ייפתחו הסכמי השכר הנומינליים. ולכן, בעקבות עליית המחירים, W יעלה, ועקומת סאס, תזוז שמאלה. כתוצאה מכך, המחירים יעלו מפי 2 לפי 3. כתוצאה מכך, המחירים יעלו. כתוצאה מזה שהעקומת סאס תזוז שמאלה, כן? המחירים יעלו מפי 2 לפי 3. בסוגריים תרשמו,
נקודה C, המחירים יעלו מפי 2, הנה אני מדגישה, אני מראה לך מאיפה, מפי 2 לפי 3, בסוגריים, נקודה C בסרטוט, ולכן, היצע הכסף הריאלי יזוז שמאלה, כך שהריבית, היצע הכסף הריאלי יזוז שמאלה, כך שהריבית תעלה מ-R2 ל-R3, בסוגריים נקודה C בסרטוט 2, עוד משפט אחרון, עליית הריבית מ-R2 ל-R3 תוריד את ההשקעה כך שהביקוש המצרפי בסרטוט 1 יחזור בדיוק לנקודה A. בעצם כל התהליך הזה זה איזה מכה שהוציאה את המשק משיווי משקל. בטווח הקצר הממשלה הצליחה לגרום לתוצר לעלות, אבל בטווח הארוך חזרנו לאותה נקודה. המחיר שהמשק משלם זה שהמחירים עולים, הריבית עולה, ובעצם יש תחלופה פנימית בין ההשקעה לבין הצריכה הציבורית. כי אם העוגה לא גדלה, אז בעצם מישהו צריך לשלם את המחיר. בדוגמה שלנו, מי שבעצם משלם את המחיר, מוותר על המקום שלו, זה ההשקעה. והסיבה שהיא מוותרת על המקום שלה, זה שהיא תלויה בריבית, שבעקבות עליית המחירים, היא עלתה. אוקיי? זה... תראה, בסופו של דבר, אם ההשקעה היחידה שיורדת, יורדת ב-100. אני לא צריכה שום נתון כדי לדעת. כי בסופו של דבר, כל העלייה של G מבוטלת לחלוטין דרך הירידה של I. אם היה לי עוד, אם היה לי למשל נתון לגבי עד כמה ההשקעה רגישה לשינויים בריבית, הייתי יכולה להגיד לך עד כמה ההשקעה תרד בטווח הקצר. למשל, אם הייתי יודעת שכל עלייה של אחוז בריבית, נגיד מורידה את ההשקעה ב-50 מיליון שקלים, אוקיי? נניח שהייתי מספרת לכם שבטווח הקצר הריבית עלתה נניח באחוז. אז הייתי יודעת שבטווח הקצר ההשקעה ירדה ב-50. אבל בסוף בטווח הארוך לא משנה מה יקרה, היא חייבת לקזז את I, סליחה, היא חייבת לקזז את G, כך שאין לי, אני לא צריכה נתונים כדי להגיד לך, אולי לטווח הקצר זה מעניין, לגבי הטווח הארוך זה כבר לא מעניין, בסוף הם פשוט יחליפו מקומות, G יעלה ב-100 ו-I ירד ב-100, בסדר? בוודאי. כן, AD1 ו-AD3, כש-AD3, אני פחדתי לעשות את זה, הוא R3 ו-P3, אבל זה עלתה אותו דבר, ואני לא יודעת אם שווה כל כך לכתוב את זה. בגלל זה אמרתי את זה במילים, אבל זה הרעיון. בסוף חוזרים לאותה נקודה, כי אי אפשר לייצר יותר. אם העובדים יקבלו את אותו... אלא אם כן אתה מצליח לגרום לעובדים לא לקבל את השכר הריאלי שלהם. לא לחזור לאותו שכר ריאלי. לפעמים יש כאלה דברים, אבל במודל מניחים שהם יודעים בדיוק לקבל, או בדיוק דורשים את השכר הריאלי שהיה להם קודם. או מעלים את השכר הנומינלי בדיוק בשיעור עליית המחירים. אוקיי? בסדר? טוב, אחרי הדוגמה הראשונה הזו שכבר מלווה אותנו בערך שני שיעורים, בואו נעבור לאירוע נוסף, והפעם במקום מדיניות פיסקלית מרחיבה, נציג מדיניות מוניטרית מרחיבה. אז אנחנו נזכר שמוניטרי זה כסף. מה אני? פיסקלי זה תקציב, ולכן המוניטרית זה בעצם מצד הבנק המרכזי. כסף, שוק הכסף. שוק הסחורות והשירותים, פשוט אין לנו מקום לרשום. פה זה שוק הסחורות והשירותים, כשעל הצירים אנחנו רושמים A, D ו-Y. הסרטוט השני זה שוק הכסף. אתם רוצים שאני ארשום לכם? שוק הסחורות והשירותים. נכון. והסרטוט השלישי זה המודל הכללי.
כן, זה המודל הכללי, מודל ADAS. קו 45 מעלות, פוגש את AD, נניח ברמת תוצר נורמלי. זה AD1. אוקיי, זה שיווי משקל. ברמת תוצר, בשוק הכסף, רמת מחירים היא פי 1, פוגשת את עקומת הביקוש לכסף, בשער ריבית, R1. אני רוצה תמיד שתסתכלו רגע שהמיקום של AD במקום הזה, בנקודה הזאת, הוא בגלל שהריבית במשק היא R1 ורמת המחירים במשק היא פי 1. כשהביקוש המצרפי שווה ל-C ועוד I ועוד G. תמיד צריך לדעת מי מושך בחוטים. אתם יודעים מי מושך בחוטים של העקומות? אתם יכולים להסביר את התהליך גם לעצמכם. עכשיו תראו. נכון, זה נכון, אני מסכימה איתך. זה שיווי משקל. אותו שיווי משקל שמתקבל כאן, אנחנו יכולים להעתיק, או לפחות להתייחס אליו, במישור של P ו-Y. כשבעצם, שימו לב, עקומת AD פוגשת את עקומת SAS בנקודה A, תחת ההנחה שהמחירים במשק הם כמובן פי אחד. זה השיווי משקל מתואם. כל השווקים מתואמים ונמצאים בנקודת שיווי משקל, תמיד במצב מוצא אנחנו נמצאים בשיווי משקל ואחר כך עוד פעם חוזרים לשיווי משקל. בדיוק. וחוזר, לא, במקרה הזה בטווח הוא באמת חוזר למצב מוצא, אבל גם אם זה עובר זעזוע ולא חוזר למצב מוצא, עובר לשיווי משקל חדש. כרגע אנחנו בשיווי משקל בסיסי, ראשוני, מצב מוצא. תכף אנחנו נראה מה קורה כשהפעם נבחרת מדיניות מוניטרית מרחיבה. מה זה מדיניות מוניטרית מרחיבה? מי זוכר? מי אחראי עליה קודם כל? הבנק המרכזי. נכון, מדיניות מוניטרית. מדיניות מוניטרית מרחיבה, קודם כל בואו נתחיל מזה שמי שמופקד עליה זה הבנק המרכזי. מה? לא, אתה רשום לך מה זה מדיניות מוניטרית מרחיבה. מי שמופקד עליה זה הבנק המרכזי. הוא מגדיל את כמות הכסף, כמה אמצעים הוא יכול, למשל הוא יכול לקנות אגרות חוב מהציבור, על ידי זה הוא יכול, הוא יכול להוריד את יחס הרזרבה. כל פעולה שתגרום להם, לכמות הכסף לגדול, בשבילנו היא מדיניות מוניטרית מרחיבה. שימו לב שבמקרה הזה, המדיניות הזו מתחילה משוק הכסף. כלומר, אם המדיניות הפיסקלית התחילה, משוק הסחורות והשירותים, מדיניות מוניטרית מתחילה משוק הכסף. אז אולי פה תרשמו כמה מילים לגבי מדיניות מוניטרית. אני רואה ששמתי לכם איזה מקום. מדיניות מוניטרית היא מדיניות כלכלית שעליה מופקד הבנק המרכזי. מופקד הבנק המרכזי, אחראי הבנק המרכזי, זה באחריותו. במידה והמדיניות המוניטרית היא מרחיבה, הבנק המרכזי מגדיל את כמות הכסף, בסוגריים אתם יכולים לרשום, או באמצעות הורדת יחס הרזרבה, או באמצעות קניית אגרות חוב. נכון, הדפסת כסף אנחנו, אבל אומרים קניית אגרות חוב. סגור סוגריים, תרשמו נניח, עוד משהו, עוד משפט אחד, נניח שבמצב המוצא כמות הכסף גדלה ב10%. אני בכוונה רוצה לצאת איזה מספר, שיהיה לנו ככה נקודת אחיזה שנוכל לגלגל את זה. אז קודם כל, כל הדבר הזה, נכון, כל הדבר הזה, כמות הכסף זזה ב10%, זאת אומרת 1.1M1
חלקי פי אחד. כלומר, אם הייתה לי כמות כסף ששווה לאלף מיליארד שח, לא, לא, 1.M2 זה 1.1M1, נכון? אני רוצה שתראי שהיא גדלה ב10%, בסדר? אני שמה טיפה מספרים, לא הרבה, טיפה. אני מאוד אוהבת טיפה, טיפה מספרים, כי דרך המספרים אפשר קצת להבין דברים. שימו לב, בעיקרון הגדלתי את כמות הכסף ב10%, מה שלא היה פה, פה זה יותר מ10%. אני כרגע מקפיאה את רמת המחירים, אני משאירה אותה פי אחד, ולכן אני יכולה לראות בהנחה שהמחירים עדיין לא מגיבים. אני אסמן את זה כ-A-Tag, שוב, כי זה עדיין לא שיווי משקל, כך מבינים שהתהליך הזה יגרום למחירים לעלות. אבל הריבית תרד ל-R1-Tag. ההשפעה הישירה הראשונית זה שבעצם כמות הכסף עולה, M חלקי P גדל ו-R יורד, נכון? כן, אנחנו תמיד מתחילים בניתוח שלנו בטווח הקצר. כאן, יש לכם פה מקום לנתח, וכאן. אוקיי, R יורד. עכשיו שימו לב, אני בכוונה, כשאני עושה R1-Tag, זה כי אני מניחה שהמחירים עדיין לא השתנו, אבל ברור לי שלתהליך הזה גם תהיה השפעה על המחירים. למה? כי יש לזה השפעה על הביקושים. איך? I עולה, נכון, אתם צודקים. I עולה. אולי, חברים, חכו שנייה, אל תעשו איתי. אל תעשו איתי. אני רואה שכשאתם עושים איתי, אתם מפספסים, אני אתן לכם 2 דקות להעתיק. בואו תסתכלו על השרשרת. M עולה, כל העסק הזה מזיז את M חלקי P, מוריד את הריבית, ובגלל שהריבית עולה, והפונקציה היחידה שתלויה בריבית זה השקעה, אז ההשקעה תעלה. ריבית יורדת, השקעה עולה, כמובן שכל הביקוש המצרפי כולו גם עולה. אני אעשה אותו. אני עדיין מחזיקה את הריבית כ-R1-Tag, עדיין מחזיקה את המחירים פי אחד, ועדיין מסמנת את הנקודה הזאת כ-A-Tag, כי ברור לי שיהיה פה עוד משהו, אבל תכף אנחנו נראה מה יהיה. התוצר יעלה. בהנחה שהמחירים לא משתנים, אז כל הביקוש המצרפי יעבור לכאן. בסדר? זאת לא נקודת שיווי משקל. זה נקודה זמנית. היא לא נקודת שיווי משקל, אבל מה שקורה זה ש-R יורד, I עולה, AD עולה. Y עולה. ועכשיו מה קורה? בסופו של דבר אתם רואים את הקטע A-Tag? הוא מה? הוא יוצר לחץ על המחירים לעלות. המחירים לא יישארו ברמה של פי אחד. כשהביקושים עולים, המחירים עולים. ואם המחירים עולים, לא לעשות איתי, לחכות. כשהמחירים עולים, על מי זה משפיע? מי מושפע מהמחירים? נכון, כל המרכיבים האלה שהם בעצם מושפעים מהמחירים זה M חלקי P ו-W חלקי P. אני אתחיל מ-M חלקי P. רגע, יחכו עם השכר. M חלקי P. ברגע שהמחירים כבר הם לא פי אחד, אלא פי שתיים, אז בעצם כל הביטוי הזה זו שמאלה. פה זו שאלה מאוד מעניינת. האם אני יכולה לדעת בכמה M חלקי P זו שמאלה? ב10%, ביותר מ10%, בטווח הקצר, בפחות מ10%. בפחות נראה לך, למה נראה לך בפחות? אתה צודק. כי מה? יפה, כי זה לא חזר ל-Y נורמלי, מעולה. שימו לב רגע, תעצרו רגע, תראו איך אנחנו מנצחים. אנחנו רואים שבסופו של דבר בטווח הקצר התוצר יעלה. נכון? הוא לא יעלה כמו שהוא היה עולה במידה והריבית הייתה מגיעה ל-R1-Tag, אבל התוצר של שיווי משקל בנקודה בי הוא יותר גבוה ממה שהיה לנו בשיווי משקל במצב מוצא. לכן אנחנו מבינים מזה שהריבית בסוף תהיה נמוכה מ-R1. כלומר, נכון, תהיה פה תזוזה שמאלה של הביטוי הזה, לכאן איפשהו, אבל המחירים לא יעלו בשיעור של 10%, אלא בפחות מ-10%, כי אם הם יעלו בדיוק ב10%, חוזרים לנקודה A. ואם חוזרים לנקודה A, גם פה, ובעצם לא קרה כלום. בטווח הקצר אנחנו רואים שהתוצר עלה. לכן, אמנם, עליית המחירים פה תקטין את היצע הכסף הריאלי, תעלה את הריבית, אבל עדיין הריבית תהיה נמוכה
מרמתה במצב המוצא. לכן, הנקודה B הזאת פה, תביא אותי לאיזושהי נקודה. בגלל שהתוצר לא חזר לרמתו במצב מוצא, אלא עלה, אני גם אכתיב את זה. W חלקי P זה השכר הריאלי. שוב, המחירים שעולים, אמרנו, משפיעים בשני ערוצים. קודם כל הם מקטינים את היצע הכסף הריאלי, מעלים את הריבית. זה מסביר את המעבר מ-A-Tag ל-B לאורך עקומת AD. אבל כדי להסביר גם למה הפירמות בכל זאת ירצו לייצר יותר, אני יכולה להסביר את זה דרך המעבר מ-A ל-B לאורך עקומת SAS. מה קורה כשהמחירים עולים? זה מוריד את השכר הריאלי, שוחק אותו. ואם הוא שוחק אותו, אז יותר עובדים, ולכן מסביר למה התוצר יעלה. כלומר, תראו, לפעמים לא חייבים להסביר את זה משני כיוונים, אבל אתם רואים, ההתכנסות לשיווי משקל בטווח הקצר מוסברת גם דרך זה שאני עולה מ-A טאג ל-B, המחירים עולים ואז הריבית עולה וההשקעה יורדת, וגם דרך המעבר מ-A ל-B לאורך סאס. כך שבסוף בנקודה B מתכנסים לשיווי משקל שבו התוצר יותר גבוה מהתוצר הנורמלי, משמע שיעור האבטלה נמוך משיעור האבטלה הנורמלי, והמחירים, והריבית, סליחה, מה יקרה לריבית בהשוואה למצב המוצא? תרד, אוקיי? אני רוצה להכתיב לכם את השרשרת הזו של הטווח הקצר. ל-A. ההשוואה היא בין A ל-B. בטווח הקצר אנחנו משווים, אנחנו מסתכלים על נקודה, מסתכלים מה קרה במעבר מ-A ל-B. בטווח הארוך אנחנו מסתכלים על המעבר מ-B ל-C, בדיוק. אוקיי, אז אנחנו קודם בטווח הקצר. ו-A טאג מבחינתנו זה לא שיווי משקל, אלא זה מין נקודה מסוימת, נקודת מעבר, זה יופי של מושג, נקודת מעבר, נקודת ביניים, משהו שאני יודעת שלא יחזיק הרבה זמן מעמד. אין עולה, Y יורד, Y עולה. לא, לא, גם במדיניות מוניטרית אנחנו במצב מוצא של תעסוקה מלאה. אה. גם פה זה יחזור, תכף תראי. מה זה לא תמיד? במודל זה תמיד יחזור. אלא אם כן אני אומרת שהעובדים לא יודעים בדיוק, לא מצליחים לגלם את דרישות השכר בעליית המחירים או כאלה, אבל במודל כן. שבטווח הארוך התוצר תמיד חוזר להיות תוצר נורמלי. כן. אבל חכו שנייה עם הטווח הארוך. של התוצר, של התוצר. שימי לב שבמקרה הקודם, הריבית עלתה בהשוואה למצב המוצא בטווח הארוך. התוצר חוזר להיות תוצר נורמלי, אבל זה לא אומר. אבל לפי המחירים עולים. התוצר חוזר להיות המחיר, המשק משלם את זה במחירים יותר גבוהים. הוא מגיע מבחינה ריאלית לאותו תוצר, הוא משלם שכר יותר גבוה לעובדים, המחירים יותר גבוהים. ריאלית השכר הריאלי לא משתנה, אבל זה המחירים יותר גבוהים. נגיד שעכשיו הכפלתי לעובדים את השכר מ-5,000 ל-10,000 שקלים, אז המחירים גם עלו פי 2. אז ריאלית השכר הריאלי הוא 5,000 שקלים, אבל נומינלית הם מקבלים שכר יותר גבוה במחירים יותר גבוהים. כולם הספיקו להעתיק את זה, אני רוצה רגע להראות לכם או להסביר לכם שוב את שרשרת ההתרחשויות האלה שיש לנו בטווח הקצר, כדי לעבור מזה לטווח הארוך. אז שוב פעם, אנחנו מדברים על מדיניות מוניטרית מרחיבה, היא מתחילה בשוק הכסף, אתם רואים? בואו נכתיב את זה. הבנק המרכזי, אוקיי, בסדר, אני אתחיל את זה ככה. מדיניות מוניטרית מרחיבה, זה בעצם, מה שעכשיו אני הולכת להסביר לכם זה את השרשרת של הטווח הקצר, עם כל מיני הסברים נוספים ככה בדרך, וזה זה. מדיניות מוניטרית מרחיבה, תביא לעלייה מדיני, כן, אני מתחילה, מדיניות מוניטרית מרחיבה, תביא לעלייה בכמות הכסף. בסוגריים נניח בשיעור של 10%. כתוצאה מכך הריבית תרד
ההשקעה תעלה, ולכן הביקוש המצרפי יעלה. בעקבות עליית הביקוש המצרפי, המחירים יעלו. ולכן, היצע הכסף הריאלי יזוז שמאלה. בסוגריים תרשמו, נקודה B בסרטוט 2. מאחר, וזה חשוב, זאת הנקודה שרציתי להגיד, מאחר ותוצר שיווי משקל בטווח הקצר גבוה מהתוצר, מתוצר שיווי משקל במצב המוצא, נוכל להסיק ששער הריבית של שיווי משקל בטווח הקצר נמוך. שימו קו מתחת לנמוך ושימו קו מתחת לגבוה. שער הריבית של שיווי משקל נמוך מרמתו במצב מוצא, ולכן אם בנתוני הדוגמה כמות הכסף עלתה בשיעור של 10%, ניתן להסיק, כן, בשיעור של 10%, ניתן להסיק שהמחירים יעלו בפחות מ-10%, קו מתחת לבפחות, קו מתחת לבפחות מ-10%. אוקיי, בסדר? עכשיו עוד פעם, שימו לב על הלוגיקה. הלוגיקה היא כזו. אני מתוך התוצאה הסופית מבינה שלפעולה הזאת הייתה השפעה חיובית על התוצר. וכדי שתהיה לפעולה הזאת השפעה חיובית על התוצר, ההשקעה חייבת להיות יותר גבוהה מרמתה במצב מוצא. אחרת, כל הריבית משפיעה רק על ההשקעה. אם היא לא תהיה יותר נמוכה, ההשקעה לא תהיה יותר גבוהה. אם ההשקעה לא תהיה יותר גבוהה, הביקוש המצרפי לא יהיה יותר גבוה, ואז גם התוצר יישאר באותה רמה. לכן ברור לי שהתזוזה שמאלה בטווח הקצר של M חלקי P תהיה בין A ל-A טאג. משמע R בשיווי משקל יהיה נמוך יותר מ-R1 וקצת יותר גבוה מ-R1 טאג. כמה? אני לא יודעת, זה תלוי מאוד בגמישות של הביקוש לכסף. נעזוב את זה רגע, לא ניכנס לזה. אבל מה שכן, התוצאות הסופיות שלנו זה שהתוצר יעלה והריבית תרד בטווח הקצר. ואם כך, בואו נבדוק בדוח מקורות ושימושים מה יקרה למקורות שלנו ומה יקרה לשימושים שלנו. אוקיי, בואו נתחיל מהדברים שקל לנו לדעת. האם Y יעלה? התוצאה היא? כן. אנחנו רואים שב-B התוצאה יותר גבוהה מ-A. כמה יעלה? אני לא יודעת להגיד לכם פה. למה אני לא יודעת להגיד לכם? כי לא אמרו לי באיזה אופן ההשקעה עולה בעקבות שינויים בריבית. אבל אפשר להוסיף נתון על זה. כלומר, אני רואה שהריבית ירדה וההשקעה עלתה. עד כמה הירידה בריבית משפיעה על עליית ההשקעה? לא יודעת להגיד לך, לא נאמר לי באיזה עוצמה, באיזה אופן ההשקעה עולה כשהריבית יורדת. אבל זה נתון שלא בעיה לשתול, אתם יודעים. מספיק שאני אומרת לכם, ידוע אני שותלת לפעמים, בטח. אין פה הפתעות, תסתכלו במבחנים, כן. ידוע שכל ירידה של אחוז בריבית מביאה, מעלה את ההשקעה ב-50 מיליון שקלים. ונניח שבמצב המוצא, הריבית ירדה ב-2% לפני הזעזועים. אז ברור שההשקעה עלתה על איתק ב-100, אחר כך היא בסוף עלתה בפחות מ-100, כי הריבית כאלה, כן? כרגע אני לא יודעת להגיד לכם, לכן רק אני יודעת להגיד לכם שיש פה איזה נקודה איתק שהיא לא נקודת שיווי משקל, אבל בסוף התוצר בשיווי משקל ב-B יעלה. האם G השתנתה פה מכל הסיפור הזה? לא. הממשלה לא נקטה שום פעולה, היא לא מושפעת ממשתנים מקרו-כלכליים. מה קרה להשקעה?
עלתה, למה? כי R ירד, נכון. ו-C, מה קרה לה? למה? מה משפיע על הצריכה הפרטית? בואו נסתכל פה. לא הטלנו מיסים, אבל התוצר עלה, אז למה ש-C לא יעלה? C תעלה. למה? כי Y עלה ו-T ללא שינוי. כלומר, אם אני יודעת מה משפיע על כל עקומה, כל מה שאני צריכה לשאול את עצמי זה, איך מה התוצאה הסופית, באיזה אופן היא משפיעה? זה עשי עלה מה זה חזק יותר? כי... לא, מה? עשי עלה, אין לי מושג בכמה. עלה, אוקיי. שוב, לפי התוצאות הסופיות. עכשיו, מה קורה בטווח הארוך? המחירים עלו, מה העובדים מרגישים? שנשחק להם השכר, ומה הם מבקשים? תוספות שכר, אוקיי, מבקשים תוספות שכר. כשמבקשים את זה, מה קורה לסס? נכון, אז בטווח הארוך בעצם יש לנו שוב פעם את הסיפור הזה ש-W עולה. סס יורד. P עולה. למה P עולה? כי בנקודה C, P יותר גבוה מאשר בנקודה B. אוקיי, אז אנחנו רואים פה את התזוזה של מעבר מ-B ל-C. סס עולה, W עולה, סס זה השמאלה, P עולה. מפי 2 לפי 3. מה קורה כש-P עולה? נכון, עכשיו שימו לב. כשהוא זה השמאלה הוא קטן, הוא לא עולה. כשהשכר עולה, אז זה מקטין לך, זה מעלה לך את העלויות, ולכן מקטין לך את ההיצע. תחשבי אפילו ברמה של מיקרו, אוקיי? זה מבלבל נורא תמיד שמזיזים פונקציה שמאלה, אנשים חושבים שזה עולה, כי זה נמצא ויזואלית מעל. שמאלה זה קטן, הנה, סס קטן, סס קטן, W עולה, סס קטן. עכשיו שימו לב רגע מה קורה פה. פה זה תהליך מאוד מעניין. אני אומרת לכם שהמחירים עלו מפי 2 לפי 3. האם אנחנו יודעים בדיוק בטווח הארוך בכמה המחירים יעלו? המחירים עלו מפי 2 לפי 3. בכמה? בול, נכון מיתר, מצוין. למה ב10%? כי זה צריך לחזור ל-A. שימו לב, אנחנו קפצנו מ-A ל-A טאג, ירדנו מ-A ל-B, ובסוף אנחנו קופצים ל-A, אנחנו חוזרים חזרה לכאן. אין ברירה. אתה לא יכול לחזור ל-Y2 בלי שתגיע חזרה בטווח הארוך ל-A. זאת אומרת ששימו לב שאני יכולה לדעת מכאן שבעצם R עולה עד שנגיע בחזרה ל-R1. כלומר, בעצם 1.1M1 חלקי 1.1P1 זה בעצם הטווח הארוך שלי פה. לאר אחד, זה חייבים להכתיב את זה בעברית, אי אפשר עם השרשרת אירועים הזאת. בסוף אגב, השאלות במודל לא כל כך קשות כמו שזה נראה לכם. אני רוצה רגע להכתיב לכם את השרשרת. כן, W עם P עולה, W עולה. W חלקי P ללא שינוי, A ללא שינוי. גם זה עולה וגם. C ו-A, אחת, מקומות אחת מעל השנייה. אחת מעל השנייה, כן. בעצם זה הסיפור הזה ש-C מחזיר אותי בדיוק לאותה רמה של Y נורמלי. בואו רגע נחזור לטווח הארוך. מה קורה בטווח הארוך? בטווח הארוך השכר הנומינלי יעלה. בטווח הארוך, השכר הנומינלי יעלה. כך שעקומת סס תזוז שמאלה, והמחירים יעלו מפי 2 לפי 3. בסוגריים, נקודה C בסרטוט 3.
עליית המחירים, משפט חדש, עושה את זה במשפטים בודדים שלא יהיו, עליית המחירים תזיז את היצע הכסף הריאלי שמאלה, עליית המחירים תזיז את היצע הכסף הריאלי שמאלה, כך, לא, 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 לא. עליית המחירים תזיז את היצע הכסף הריאלי שמאלה, כך שהריבית תעלה. וזה המשפט, על מנת שהמשק יחזור בטווח הארוך לרמת תוצר נורמלי, שהריבית פסיק, שהריבית חייב לחזור לרמתו במצב המוצא, ולכן ניתן להסיק ששיעור עליית המחירים, יפה מאוד, ששיעור עליית המחירים, ולכן ניתן להסיק ששיעור עליית המחירים שווה בדיוק אתם יכולים לכתוב עם כל מיני שאלות, נכון? שווה בדיוק לשיעור הגידול בכמות הכסף. שווה בדיוק לשיעור הגידול בכמות הכסף. סוגריים. בדוגמה זו 10%, זה לא תמיד 10%, חבר'ה. שווה בדיוק לשיעור הגידול בכמות הכסף. בדוגמה זו 10%. נקודה, לא צריך להמשיך את ההתפתלות הזאת, כי העיקר זה דווקא הסיפור הזה, לא הסיפור הזה. מה שכן, מה קורה לנו בטווח הארוך? התוצר לא משתנה והריבית לא משתנה, שימו לב. ולכן, יפה, ולכן מה קורה לתוצר, מה קורה למשתנים שלי? שום דבר לא משתנה, זו תופעה כלכלית שיש לה אפילו שם. אם כלום לא משתנה בטווח הארוך, קוראים לזה בשם הניטרליות של הכסף. לא קרה כלום, חבר'ה. אבל אמרו שה-R עלה בהשוואה ל-R2, אבל חזר ל-R1, זה הנקודה. בעצם, זו שאלה מצוינת. זה רק מראה לך שאם המשק נמצא בשיווי משקל בתוצר נורמלי, אין השפעה למדיניות מוניטרית מרחיבה. כל מה שהיא עושה, היא מזעזעת את המשק בטווח הקצר, גורמת אולי בטווח הקצר להשקעה לעלות, אבל לא משפיעה בטווח הארוך על שום דבר, והתופעה הזאת קוראים הניטרליות של הכסף. אני רוצה רק לעשות איתכם השוואה. בטווח הקצר זה משפיע ובארוך לא. אני רוצה לעשות איתכם השוואה של התוצאות שקיבלנו בטווח הקצר ובטווח הארוך, כדי שאנחנו אחר כך נוכל לעבור לשאלה שאני רוצה לפתור איתכם, ואתם תראו איך פתאום הכל מסתדר לכם ממש ממש נהדר. אנחנו בדקנו מדיניות פיסקלית מרחיבה ומדיניות מוניטרית מרחיבה, ובדקנו את השפעותיה של כל מדיניות בטווח הקצר ובטווח הארוך. מה שאני רוצה זה לסכם בעמוד הזה את התוצאות המרכזיות שקיבלנו. אז למי שלא זוכר יכול גם להסתכל על התוצאות שלו בעמודים, אבל יכול להיות שחלק מכם כבר זוכרים. בטווח הקצר ראינו שגם במדיניות פיסקלית מרחיבה התוצר עולה, וגם במדיניות מוניטרית מרחיבה התוצר עולה. אוקיי? אגב, הטווח הקצר התייחס אצלנו בסרטוטים לנקודה B, הטווח הארוך התייחס בסרטוטים לנקודה C. ואנחנו משווים את B לעומת A ואת C לעומת A, כן? מה קרה לריבית שלנו במדיניות פיסקלית מרחיבה בטווח הקצר? עלתה, נכון. אני אכתוב את זה כמו שאני רגילה. Y עולה, R עולה. מה קרה לריבית שלנו בטווח הקצר במדיניות מוניטרית מרחיבה? ירדה. עכשיו, זה גוזר השפעות על C ו-I, חבר'ה. אז קודם כל, הצריכה הפרטית מושפעת מההכנסה הפנויה. ובמקרה שלא מטילים מיסים והתוצר עולה, אז C עלה. בשני המקרים. אני לא יודעת להגיד לכם איפה יותר, כי אני לא יודעת להגיד לכם מה, בכמה התוצר עלה בכל אחד מהמקרים. אבל בשני המקרים, בגלל שהתוצר עלה,
ובשני המקרים, בגלל שאין מיסים, אז הצריכה הפרטית עלתה. לגבי ההשקעה, מה משפיע על ההשקעה? ריבית, מה קרה במדיניות פיסקלית מרחיבה? הרעלה, אז מה קרה להשקעה? ובמדיניות מוניטרית מרחיבה? נכון, הריבית ירדה, לכן ההשקעה עלתה. כלומר, כל מה שאני צריכה זה לגלגל את התוצאות ואז לשאול מה קורה. לגבי הצריכה הציבורית, במדיניות מוניטרית מרחיבה, הצריכה הציבורית לא עושה שום מהלך, אבל אם אצלנו המדיניות הפיסקלית המרחיבה מתחילה מזה שג'יאלה, אז אין ספק שג'יאלה, טריוויאלי. עכשיו אנחנו נבדוק את התוצאות של הטווח הארוך, ושימו לב, בכל מקרה בתוצר, בטווח הארוך אנחנו רואים שהתוצר חוזר להיות תוצר נורמלי, בין אם זה מדיניות פיסקלית מרחיבה, ובין אם זה מדיניות מוניטרית מרחיבה. לגבי הריבית, מישהו זוכר מה קרה בטווח הארוך במדיניות פיסקלית מרחיבה? היא עלתה, צודקת. לא רק שהיא עלתה, היא עלתה יותר מאשר בטווח הקצר, כי המחירים בטווח הארוך עלו מפי 2 לפי 3, נכון? אז במדיניות פיסקלית מרחיבה בטווח הארוך, הריבית עלתה אפילו יותר חזק מאשר היא עלתה בטווח הקצר. מי זוכר מה היה לריבית בטווח הארוך? לא שינוי. עכשיו בואו נלך על המדיניות המוניטרית המרחיבה בטווח הארוך. בגלל ששום דבר לא קרה, לא לתוצר ולא לריבית, אני יכולה ישר לומר שכל המשתנים הכלכליים לא השתנו, וקראנו לזה הניטרליות, כל הסיפור הזה של הכסף. לגבי מדיניות פיסקלית, תראו, הצריכה הפרטית בדוגמה הזאת מושפעת מהכנסה הפנויה, שאם לא מוטלים מיסים ואם התוצר לא משתנה, אז הצריכה הפרטית במקרה הזה לא משתנה. לעומת זאת, ההשקעה בעצם תלויה בריבית, שעלתה, נכון? אז ההשקעה ירדה. והצריכה הציבורית עלתה. אני יודעת להגיד לכם שה-I ירד בדיוק בגודל של GLA. בסדר? אם GLA ב-100, אז I ירד בדיוק ב-100. אוקיי? לא, מה שקורה, לא, מ-R, מזה ש-Y עלה, Y יכול לעלות בגלל שכמות הכסף גדלה. אז השאלה, מה גרם ל-Y לעלות? ולכן אנחנו צריכים להבין איזו מדיניות אנחנו מדברים, אוקיי? אני רגע רוצה לעצור פה ולעשות לכם דוגמה משאלה. אני חובר את התרגילים שלכם. שימו איך זה נראה. משק נמצא בשיווי משקל, שכולם רואים? ברמת תוצר נורמלי. קובעי המדיניות הכלכלית מעוניינים לנקוט במדיניות מרחיבה ומתלבטים בין מדיניות מוניטרית מרחיבה לבין מדיניות פיסקלית מרחיבה. עכשיו, במדיניות הפיסקלית המרחיבה, יש כל מיני סוגים של מדיניות פיסקלית מרחיבה. ספציפית כאן רוצים, מתייחסים להגדלת הצריכה הציבורית ומימונה באמצעות מכירת אג"ח לציבור, בדיוק מה שעשינו. נשמעו שלוש טענות. בשתי החלופות, התוצר, הצריכה וההשקעה יעלו בטווח הקצר. מה לא בסדר פה? בשתי החלופות, בואו נלך אחד אחד. בשתי החלופות התוצר יעלה בטווח הקצר, הצריכה הפרטית תעלה. בדיוק. שימו לב לבב החיבור הזו. כשאומרים לי ככה על אותה נשימה וההשקעה יעלו, אני שואלת את עצמי בעצם לגבי ההשקעה. בפיסקלית מרחיבה, אני יודעת שהריבית תעלה. ואם הריבית תעלה, אז ההשקעה לא תעלה, אלא תרד. במוניטרית מרחיבה... לא, אני מדברת על הטווח הקצר. מדברים פה... מוניטרית מרחיבה בטווח, גם בטווח הארוך היא לא תשתנה. הריבית תרד, ולכן ההשקעה תעלה. אז רק בפיסקלית מרחיבה... אז אמרו לי שההשקעה תעלה, רק במוניטרית מרחיבה היא תעלה. כלומר, אם אמרו לי במדיניות מוניטרית מרחיבה, הצריכה, התוצר, הצריכה וההשקעה יעלו בטווח הקצר, הייתי מקבלת. אבל כשאמרו לי בשתי החלופות, זה לא נכון. לא נכון, פוסלים את ד'.
במקרה של מדיניות מוניטרית מרחיבה, השקעה תעלה בטווח הקצר, זה נכון, אך תישאר ללא שינוי בטווח ארוך. אמרנו, ניטרליות של הכסף, לא קורה שום דבר במדיניות מוניטרית, לכן שתיים בטוח נכונה. לא, צריך להבין. יש גם שאלות של הבנה, של הבנת העקומות, חבר'ה, יש כל מיני. בשני המקרים, התוצר יישאר ללא שינוי בטווח הארוך, זה נכון. בטווח הארוך התוצר יחזור ל-Y נורמלי. האם הריבית בשני המקרים תעלה? לא. במקרה של פיסקלית מרחיבה, הריבית תעלה. במוניטרית מרחיבה, הריבית ללא שינוי. לכן, גם שלוש לא נכונה, ולכן התשובה הנכונה היא א', לא נורא, נכון? לא, יש גם כאלה וגם כאלה. אוקיי. נורא חשוב לי היה לסיים לפחות הצגת המושג סטגפלציה, משום שהמודל הזה נכתב ובמהותו בין היתר כדי להסביר את זה. ולכן אני רוצה להראות לכם זעזועים מצד ההיצע, אוקיי? מה זה אומר? עד עכשיו הזעזועים שהתחלנו איתם בהקשר של מדיניות כלכלית היו זעזועים מצד הביקוש. או שכמות הכסף גדלה וגרמה להשקעות לעלות, אז הביקוש המצרפי עלה, ואז כתגובה בסוף בטווח ארוך נפתחו הסכמי השכר וכל זה, או שהממשלה העלתה את הצריכה הציבורית. אבל הרבה פעמים קורה מצבים שבהם נוצרים זעזועים מצד ההיצע, מצד עלויות הייצור. וכדי להסביר אותם לא צריך בעצם את כל העקומות, אלא מספיק להתמקד בסרטוט הזה. כלומר, בואו נסתכל רגע על המודל הכללי, על עקומת... אני כותב Q. פתאום ברח לי הביקוש, כן? על AD וסאס, כאשר אנחנו יודעים שהעקומה הזאת נמצאת תחת ההנחה שהשכר הוא W1. עכשיו תארו לעצמכם שהאיגודים המקצועיים דורשים להעלות את שכרם. כלומר, אין סיבה מוצדקת. הסיבה שהם דרשו להעלות את השכר שלהם במקרים שהצגנו הייתה בגלל שהמחירים באמת עלו בעקבות עליית ביקושים, אבל כאן אנחנו בשיווי משקל. איגודי עובדים שיש להם כוח יכולים לפעמים לכופף את הידיים ולבקש עליות שכר, ותראו מה יקרה עכשיו במשק. אם השכר יעלה, מבלי שיחול שינוי בביקוש המצרפי, זה בעצם זעזוע שנובע מצד ההיצע. כלומר, איזה עקומה תזוז לי כאן? סאס, לאן היא תזוז? שמאלה. ובעקבות אותה תזוזה של עקומת סאס שמאלה, מה יקרה למחירים? יעלו. והתוצר ירד. למה היא תזו שמאלה? כי האיגודים דרשו שיעלו להם את השכר, ונניח שהם הצליחו בזה, מבלי שהייתה סיבה מוצדקת. כלומר, שימו לב, המחירים יעלו והתוצר ירד, אנחנו יכולים להגיד שהמשק נמצא בשיעור אבטלה, בשיווי משקל באבטלה, בשיעור אבטלה, לא בשיווי משקל, זה סתם. התעקע לנו השיווי משקל הזה, נמצא בשיעור אבטלה גבוה משיעור האבטלה הנורמלי. למה זה יותר גבוה משיעור האבטלה הנורמלי? כי התוצר הזה, Y1, נמוך מהתוצר הנורמלי. אנחנו בעצם במצב שיש עכשיו יותר מובטלים כי עלויות הייצור עלו. זו תופעה בעצם שהעולם נחשף אליה בשנות ה-70. בשנות ה-70 הייתה עלייה... איפה את לא רואה את האבטלה, את יודעת. אם זה Y נורמלי, נגיד ששיעור האבטלה הנורמלי זה 5%. ועכשיו
אנחנו עוברים לייצר בתוצר שהוא יותר נמוך מהתוצר שמתייחס לשיעור האבטלה הנורמלי. ברור ששיעור האבטלה במשק כרגע יותר גבוה משיעור האבטלה הנורמלי, ויש לך גם עליית מחירים. זאת אומרת, זו תופעה שבה יש לי גם אינפלציה וגם אבטלה. לתופעה הזו שיש לי גם אינפלציה וגם אבטלה, יש שם. קוראים לזה בשפה הכלכלית סטגפלציה. זה נשמע מאוד מפוצץ, אבל זה בעצם שילוב של שתי מילים. סטגניישן, סטגניישן זה כיפור. מה את אומרת? יש יותר כסף על אותה כמות של מוצרים. לא, זה עלויות הייצור התייקרו. עלויות הייצור התייקרו. כן, אנשים מקבלים משכורת יותר גבוהה. כן, מקבלים משכורת. המשכורות של חלק מהאנשים יותר גבוהות, אבל בגלל שעלויות הייצור התייקרו, כבר... וזה גורם לעליות מחירים, חלק מהעובדים מפוטרים, משום שבעצם העליות המחירים האלה גורמות למשק, לביקושים לרדת. כלומר, בעצם... יש אנשים שעובדים, אלה שעובדים, אלה שקשורים לאיגודים המקצועיים יקבלו שכר יותר גבוה ובאמת יגרמו לעליות שכר שלהם. אבל חלק מהאנשים שהמעסיקים לא יוכלו להשיג בגלל השכר הגבוה יפוטרו. בסופו של דבר נגיע למצב של אינפלציה ואבטלה. אגב, התופעה הזו של סטגפלציה שהייתה בעולם בשנות ה-70, 73 ליתר דיוק, הייתה בעקבות עלייה במחירי הדלק. אבל זה בלי קשר. כשיש עלייה בעלויות הייצור, זה משפיע על סף ומביא לתוצאה כזו, אוקיי? עכשיו, זה בעצם התופעה שרציתי להראות לכם. תכלס, אגב, אם הממשלה לא הייתה, אם הממשלה לא רוצה שהתופעה הזאת תקרה, כלומר, לא רוצה שמשק ימצא בשיעור אבטלה גבוה משיעור אבטלה נורמלי, מה היא צריכה לעשות? להגדיל את G. שימו לב מה היה קורה אם הממשלה הייתה רוצה להחזיר את המשק לתוצר נורמלי. בשביל להחזיר את המשק לתוצר נורמלי, הממשלה יכולה לנקוט מדיניות פיסקלית מרחיבה, אבל זה יעלה למשק במה? בעליית מחירים גבוהה יותר, אוקיי? אז בואו נכתיב את זה בעברית. נכון, נכון מאוד. צודקת. כל מדיניות מרחיבה טובה לנו באותה מידה כדי להחזיר אותי לנקודה C, אבל התוצאה בסופו של דבר היא עליית מחירים בשני המקרים, אוקיי? אז נגיד את זה בעברית, כי יש לי גמישות יותר גבוהה כשאני מדברת במילים. עלאת השכר תוביל לתזוזת עקומת סס. עלאת השכר תוביל לתזוזת עקומת סס שמאלה ולעליית מחירים. ניתן לראות שבנקודה B, תוצר שיווי משקל יהיה נמוך מהתוצר הנורמלי, ומכאן ניתן להסיק ששיעור האבטלה במשק יהיה גבוה משיעור האבטלה הנורמלי. כל זה מתייחס לנקודה B. עכשיו, אם לא יעשו שום דבר לתופעה הזו שבה יש עליית מחירים, לתופעה הזו שבה יש עליית מחירים ואבטלה, קוראים בשם סטגפלציה. אוקיי? עכשיו, שימו נקודה, את הקטע הירוק הזה, זה תוספת. במידה והממשלה, עוד משפט אחד ואני באמת אשחררת אתכם, במידה והממשלה רוצה להחזיר את המשק לרמת תוצר נורמלי, במידה והממשלה, אני חוזרת על המשפט, רוצה להחזיר את המשק לרמת תוצר נורמלי, היא יכולה לנקוט במדיניות פיסקלית מרחיבה
כך ששיווי משקל שיתקבל יהיה בנקודה C, בסוגריים, שימו לב שמדיניות זו תביא לעליית מחירים נוספת. אוקיי? אתם יכולים לסגור נקודה. אני רק רוצה להגיד לכם שאני מאחלת לכולם בהצלחה ענקית במבחן. אני ממליצה לכם איך ללמוד למבחן. אני חושבת שהכי טוב זה שתיקחו נושא-נושא, כל נושא, לפתור, לעבור על החומר, לפתור את השאלות מהסרטוני תרגול, את השאלות מי חובר את התרגילים, והכי חשוב, לקחת שאלות ממבחנים באותו נושא ולפתור אותן. ככה בעצם תוכלו להפנים את החומר. אני רק רוצה, לא, אני באמת, אני חושבת שזה חשוב. אנשים לא מבינים שלימוד יעיל למבחן, זה ההבדל בין לקבל 90 או 100, או לקבל 70 באותה רמה של ידע. אם שני אנשים לא יודעים כלום, אני לא יכולה לעשות שום דבר, אבל אם בן אדם יודע את החומר, ההבדל בין לקבל 90 ל-70 זה לימוד יעיל. ואיך אתה לומד ביעילות? אתה לא מפספס, אתה לוקח מבחן, אתה לוקח נושא, עובר עליו. עובר עליו זה אומר, נכנס לחומר מהמצגות שלנו, פותר את כל התרגילים, עובר לשאלות ממבחנים, לוקח שאלות דומות אחת לשנייה ומנסה להבין מה הקאץ' בשאלה, אם יש משהו בשאלה, אם יש איזו תבנית מסוימת, איך אני יכול לדעת את סימני ההיכר שלה, ועל ידי זה בעצם אני לא נופל בשום דבר. לשים לב איך אני עובדת גם בסרטונים שלי, אני לוקחת מילות מפתח, אני מבינה אותם עד הסוף, רק אז פותרת. שיהיה לכם בהצלחה.